B1I הוא כלי ליצירת אינטגרציה בין חברתית, לדוגמה כאשר ישנן שתי חברות המונות שני בסיסי נתונים. חברה אחת היא חברת האם המבצעת את הרכש, והחברה השנייה היא חברת הבת המשמשת כמפיץ. בין החברות ניתן להגדיר אינטגרציה לפריטים, כרטיסים, מסמכי שיווק, מסמכי רכש וכדומה. במצגת שלפנינו נדגים כיצד פריט שהוקם בבסיס הנתונים של חברת האם יוקם באופן אוטומטי בחברה המפיצה. ראשית, נוודא שבבסיס הנתונים של החברה המפיצה לא קיים קוד פריט 1034. כעת ניגש לחברת האם ונקים פריט חדש שהקוד שלו הוא 1034. בתיאור הפריט נרשום מדפסת דיו, ולמדפסת נגדיר מחיר של $200. לאחר מכן נבחר קוד ספק ראשי. כעבור מספר שניות ניתן יהיה לראות שהפריט נוצר בחברה המפיצה וכל השדות הועתקו. התרחיש הבא מציג מצב בו החברה המפיצה מבצעת מחירה ללקוח סופי, בעקבותיה נוצרת הזמנת רכש לחברת האם. B1I יוצר באופן אוטומטי הזמנת לקוח בחברת האם כאשר המפיץ הוא הלקוח של חברת האם. ראשית, ניצור הזמנת לקוח בחברה המפיצה. נבחר בקוד ספק, תאריך הספקה ובפריט המדפסת. בכמות נגדיר 3 יחידות. בלשונית הלוגיסטיקה נתייג הזמנת רכש ונוסיף למערכת את הזמנת הלקוח יחד עם הזמנת הרכש. לאחר מספר שניות ניתן לראות בחברת האם את הזמנת הלקוח שנוצרה באופן אוטומטי. ההזמנה מכילה את פרטי הלקוח שהוא המפיץ, את הפריט מדפסת דיו, ובשדה הערות את מספר הזמנת הרכש בגינה נוצרה הזמנת לקוח זו.